כן, גאולה. 5,748 שקלים בחודש ברוטו. זו הפנסיה הממוצעת בישראל. 5,748 שקלים בחודש. רק שהנתון הממוצע הזה משקר, מכל מיני סיבות. קודם כל, רק ל-40% מהאנשים שהגיעו לגיל הפרישה יש בכלל פנסיה. כל היתר צריכים לחיות על ביטוח לאומי, או על המשפחה שלהם, או על הון שהם הצליחו לצבור לאורך הדרך, או פשוט להמשיך לעבוד עד יומם האחרון. אבל אפילו בקרב מי שיש לו פנסיה, הנתון הממוצע מסתיר את התמונה האמיתית. כשמפרקים אותו לשניים, ומסתכלים בנפרד על הפנסיה הממוצעת של גברים ושל נשים, מתגלה התמונה האמיתית. הפער בין הפנסיה הממוצעת של גברים ונשים עומד על כ-2,400 שקלים בחודש. אז תגידו, אוקיי, גברים מלכתחילה הרוויחו יותר מנשים, ברור שהפנסיה שלהם גבוהה יותר. העניין שזה לא רק זה. אם תיקחו גבר ואישה שמסתכלים בדיוק אותו הדבר על השקל, עדיין הפנסיה של הגבר תהיה גבוהה בערך ב-2,000 שקלים בממוצע משל האישה. זה מפני שהגבר עובד יותר זמן, ולכן חוסך יותר זמן לפנסיה. ובממוצע, הגבר חיה פחות זמן מהאישה, ולכן הפנסיה החודשית שלו תהיה גבוהה יותר, וכך גם רמת החיים שלו. 2,000 שקל בחודש הם לא הבדל זניח, בייחוד בגיל שבו ההכנסה מפנסיה היא אחד ממקורות ההכנסה החשובים ביותר, יחד עם קצבת הזקנה של הביטוח הלאומי. עכשיו, אין לנו שליטה על תוחלת החיים הגבוהה יותר של נשים, אבל יש לנו שליטה על גיל הפרישה שלהן. כל עוד גיל הפרישה של נשים נמוך בכ-5 שנים מזה של גברים, בגלל החלטה שרירותית של הפוליטיקאים, לפער הזה ברמת החיים שלהן בגיל הפרישה אין שום סיכוי להצטמצם מאליו. יום הקשיש הבינלאומי שחל היום הוא הזדמנות מצוינת ששר האוצר משה כחלון למצוא את הפתרון הפוליטי שיאפשר לעשות את השינוי הזה.